אבינו שבשמיים הקדוש, אנחנו מהללים את שמך הנפלא. אתה אלוהים נאמן, מעוז ומנוס לנו. תודה לך על היום הזה, על שלום וצסד ועל כל הטובה והדברים שחרשת להתרכש. גם בנסתר אנו בוטשים בתכניתך היפה. למד אותנו אדוני, כי התשעים לא על מי שרוץ מהרה, אלא על מי שנותר נאמן עד הסוף, כי כתוב הקובע אדוני יצ'ליף וכוח. יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו. למדנו ללצ'ת בלבניו ורך, לא להתשרות לניצחון עצמי, אלא לתמוך זה בזה באהבה, ולסלוח זה לזה כמו שאתה סלשת לנו במשה. זור את אופנו לחיות דומים לישוע, קדש אותנו בתשעים, בדיבור ובמחשבה, וכשהיום נראה כבד, הזכר לנו כי אהבתך לא פוצ'תת לעולם. רצ'מך צ'דשים בבוקר, צ'זה כדמונתנו, אבינו. כי בכל דבר אתה עושה טוב לאוהבך. בסוף הדבר אבינו, אנו מפקידים את שיינו בידך. יעשך רצונך ולא רצוננו. תודה אבינו, כי אתה עמנו בכל רגע, בתוך השמשך, בתוך העבודך ובצ'ול צעדינו. בשם ישוע המשיח מושיענו, אמן.